עכשיו אנחנו נוסעים בעצם לפגוש חרדיות שעוזבות הכל ובאות בעצם להרוס במשך 12 שעות חבילות רענון לחיילים. חושבת שהעולם החרדי היום יותר מאי פעם מרגיש צורך אמיתי קיומי להיות שותף למה שקורה פה עכשיו, לאחדות הזאת. הם לא רוצים להיות בצד. וזה לא מובן מאליו. מה הביא אותך לפה בעצם? הבנות שלי. הן שייפות לנבחרות. ואמרו לי, יש התנדבות של נשים חרדיות לעזור פה, ואמרתי שאני חייבת להיות חלק מהעם הזה, כמו שתמיד הייתי, וכמו שאני רוצה להניב. ורוב הבנות, מאיפה אתן? וכל האזרח. אני מחשמונאים. מהפרד. מי רוצה לספר לי בעצם מי אתם, מה זה חרדיות? אולי אנחנו לא יכולות לרוץ לחזית עם נשק, והרבה פה היו רוצות את זה, וזה דברים שנאמרו היום. אז מה שאנחנו כן יכולות לעשות, להתגייס כאזרחיות, לעזור במה שצהל צריך. חבר'ה, הגיע אלינו היום צופית גרנט כדי להגיד תודה לכל המתנדבים על העשייה המדהימה שלכם במרכז ההספקה המטכלי. לקבל נשים חרדיות, אנשים חרדים, זקנים, צעירים, דתיים, חילונים, בלי שום הבדל, זה משהו שלא היה פה מעולם. אני רוצה להגיד לכם, כאזרח פשוט, שהדבר היחיד שבא לי לעשות, זה פשוט לנשק אתכם. ואם הייתי יכולה, הייתי עוברת אחד-אחד. מה שאני מבינה בעיקר מהיום הזה, זה שצריך אורך נשימה. צריך להמשיך לעבוד ביחד. יש הרבה אופטימיות כשפוגשים את האזרחים, את המתנדבים, את החיילים, את רוח החיים. לא רוצה להגיד את רוח הקרב, כי לא, זה הרוח והרצון לחיות ולנצח ולהמשיך לגונן על המדינה הזאת שעברה עכשיו טראומה כל כך אלימה וכל כך משנה מציאות.